שלום, שמי זוהר אורן. אני גרה ברעננה כרגע. חזרתי לארץ בינואר 23 אחרי 20 שנה בצרפת. חזרתי ישר לבלגן של הרפורמה, אז ביחד זה אי מתאים לכל מה שחוויתי. בכל אופן, הסיפור שלי מתקשר קצת למה שעברתי, התחום שאני מתעסקת בו כרגע. זה התחיל מזה שהייתי נשואה למה שקוראים נרקסיסט בארץ, ואני קוראת לזה מניפולטר פרוור נרקסיסט, וכשהתגרשתי, לא ציפיתי לזה, אבל היה ניכור הורי והסתה, וההתמודדות שלי עם זה. עכשיו, השם של הקורס שלי נקרא אברה קדברה, כי בעצם כבר כשהייתי צעירה, ואפילו הנסיעה לצרפת, זה היה הרבה דברים שפשוט אמרתי אותם או חשבתי והם קרו לי. ודברים די הזויים. תמיד היו אומרים, רק לזוהר זה יכול לקרות הדברים האלו. וגם כשהנסיעה לצרפת, אני בעצם התחתנתי עם צרפתי, שהכרתי אותו בסיני, ולפני שנסעתי לסיני, השותפה שלי אמרה לי, תיזהרי לא לחזור עם מישהו. אז אני בצחוק אמרתי לה, אם רק צרפתי, כדי ללמוד את השפה. כי הייתה לי תוכנית לנסוע ללמוד בצרפת. לא חשוב שאחר כך התחתנו ועברנו לצרפת 10 שנים מאוחר יותר, אבל בעצם מה שאמרתי התגשם. השנים עברו, היה הגירושים הקשים והניכור ההורי, ובעצם לאור ההסתה הבנתי שמה שקורה לילדים שלי זה מכניסים להם מחשבות לראש, זה עובר למילים, ולאט לאט זה הופך להיות המעשים שלהם, האופי שלהם, וזה יהיה הגורל שלנו. ו... ואז בעצם מתוך איזה משפט שראיתי, ששים לב למחשבות שלך, הן הופכות למילים, שים כל הזה עד שזה הופך להיות הגורל שלך, פתאום קפץ לי העניין הזה, ואמרתי, זה אומר שאנחנו ממש צריכים לשים לב למחשבות שלנו. ואז פשוט התחלתי לחקור על המוח, כי עד אז חשבתי שמחשבות זה תופעת לוואי שיש לנו, שאנחנו לא יכולים לשלוט בהן. וממש התמקדתי, נרשמתי לקורסים, ומתוך זה גם אני מבינה שכשאתה חושב על משהו, אתה פוגש את זה, אפילו באינטרנט, זה מגיע אליך מכל מיני כיוונים. ובאמת נחשפתי לכל מיני תכנים, נרשמתי לקורסים באינטרנט, הייתי הרי בצרפת, ו... והתחלתי לחקור בעניין. וככל שהעמקתי בזה, בעצם התחלתי לפעול בהתאם, וכל פעם כאילו עבר שלב, חשבתי שהגעתי באמת לטופ, ואז הגיע לי מסר שיש לי שלב נוסף לעבור. וככה השלבים עברו עד שהבנתי שבעצם קודם כל השינוי שאני צריכה לעשות, גם בשביל הניכור ההורי, זה אני צריכה לעשות שינוי בעצמי. ומעבר לזה, אחד הדברים הכי חשובים, אם אני רוצה לשפר את הקשר שלי עם הילדים שלי, אני חייבת לעשות עבודה מול הגרוש. אני בן אדם שלא כעס ולא שנא אנשים, אולי כל החיים עד שהגעתי לגרוש שלי, היה בן אדם אחד ששנאתי. לא הבנתי אפילו, זה קרה לי בכיתה ט', לא הבנתי את ההרגשה הזאת. ובאמת היה לי ממש כעס גדול על הגרוש שלי, ועבדתי על זה, אני חושבת שזה לקח לי שנה שלמה, להגיע קודם כל לאדישות אליו, ואחר כך באמת להגיע לסליחה, וברגע שאני סלחתי לו, ויותר מאוחר אפילו הודיתי לו, פשוט הכל השתנה. נכון שהיום, קודם כל עצם זה שאני היום בארץ עם הבת שלי, זה אחד הניסים שקרו, כי למה שיאשר לי עם קטינה להגיע לארץ? עם הבן שלי הקשר הוא עוד לא כמו שהייתי רוצה, אבל יש איזושהי תקשורת. ובעצם זה משהו שמוביל אותי כל החיים, לממש לשים לב למחשבות שלי, ולחשוב ולדעת שחיים רק פעם אחת, וכל הבלבלה שיש לנו עכשיו בראש, אפילו בני זוג או כל מיני, להגיד לו, לא להגיד לו, כל הבלבלה הזאת עדיף לפתוח אותה, וקודם כל להאמין לעצמי, להאמין למה שאני מרגישה, כי המחשבות שמגיעות הן בעקבות גם מה שאני מרגישה, לפעמים זה להפך, אבל פשוט לפתוח, לדעת שחיים רק פעם אחת, למקד את המחשבות שלי, לבסט את המחשבות שלי, שגם זה אפשר לעשות, וככה אני גם
שולטת פחות או יותר ברגשות שלי, ופשוט לשים לב לסיפור שאני מספרת לעצמי. וככה אני חושבת שאנחנו פותרים הרבה סכסוכים, וכל הפירוד, אני רק דבר קטן אני אגיד לכם, אמא שלי שמאלנית ואבא שלי ימני, והגעתי לתקופה של הרפורמה, ויש לי את שני הקצוות במשפחה שלי. אז שוב, לפתור בעיות זה לפתור קודם אצלנו את הבעיה בראש. וואו.